אמא שלי ידעה שאמא שלי יהודיה מההתחלה, אבל היא פשוט הסתירה את זה מאיתנו, כי חשבה שבגלל שמוסלמים הולכים לפי אבא, אני כאילו לא צריכה לדעת את זה בכלל. הגעתי לדירה בת חדר, ומיכל ישבה על המיטה, בוכה, עצובה, שני הילדים לידה, מלאי עצב. הייתי הולכת לאמא שלי, מראה לה את כל הכחולים שהוא היה עושה לי, את כל הסימנים שהוא עושה לי. הייתי אומרת לאמא שלי, תראה איזה חיה, תראה מה הוא עושה לי. היא אומרת לי, לא מוציאים לבחוץ כלום. אנחנו נשים, אנחנו אמורים לעשות רצון הבעל, מה שבעל אומר אנחנו עושים, ולא אומרים לאף אחד שהוא מרביץ לנו. כי אנחנו לא בסדר, אנחנו לא עשינו משהו בסדר, בגלל זה חטפנו מכות. זה מה שהיא אמרה לי, הייתי בשוק, אמא שלי חושבת ככה. אמרתי לו שאני רוצה להתגרש. באותו יום שאמרתי לו שאני רוצה להתגרש, לקח סכין ועשה לי סימנים לכל הגוף. ואמר לי, ביום שתתגרשי ממני, זה יום שתמותי. אישה לא מתגרשת מבעלה. לא פחדתי, לא הפחיד אותי כלום, אפילו לא המוות. אפילו לא היה לי אכפת למות, אבל רק כשהילדים שלי יגדלו בסביבה יהודית. אז פנינו ליד לאחים. זה היה הרגע שלא האמנתי, אמרתי, מה, הם יעזרו לי, איזה לעזור. אני לא מאמינה בכלום. לא האמנתי בשום דבר כבר, לא היה לי כלום. חודשיים, אני לא רואה את הילדים שלי. אפילו הוא לא נותן לי להתקשר עליהם, לראות אותם, תמונות שלהם, כלום. חוץ משתי בגדים שלהם שנשארו לי בארון. כל לילה הייתי מחבקת את הבגדים האלה, מריחה אותם, הולכת לישון עם הריח שלהם. וזה מה שהיה לי. כל ילד שהייתי רואה בחוץ, מסתובב בגיל של הילדים שלי, הייתי רצת לחבק אותם ובוכה. הייתי אומרת, איפה הילדים שלי? מה הם עושים? כלום לא ידעתי. לא ידעתי איפה הילדים שלי, לא ידעתי מה הם עושים איתם. אפילו לא קול שלהם. אפילו מילה הראשונה של הבן שלי לא שמעתי. אנחנו שומעים שיעולים. מיכל נכנסה לי, אמרתי, זה הוא, זה הוא, זה הוא. אז אמרתי לה, מה, מפת בזה, יש שתי שיעולים של בן אדם, כאילו, זהו. לא עבר דקה, קצת חקירות הגיעו, אמרת, יש מי יצרנו אותו. היא פשוט התחילה לרקוד בחדר משמחה, והיא אמרה לי, אני מרגישה עכשיו ציפור דרור, שיצאה מאפלה לאורה. והתחילה לקרוא שמה ישראל, והכל היה כל כך מרגש וכל כך, לראות ילדה כל כך קטנה, פתאום את הרגעי השחרור הגדולים האלה, זה היה פשוט מדהים. מדובר באירוע מאוד מאוד מורכב, מבצע של ילדים שנותקו מאמא שלהם בארץ מוסלמית, נשארו מעבר לקווי האויב. כשאתה עושה מבצע כזה, אתה יודע שאתה לא מוציא רק את הילדים האלה. אתה מוציא גם אותם וגם את הדורות הבאים אחריהם. ואולי זו הדרך היחידה שלהם לחזור לחיקה היהדות. הגענו למצבים שבאמת הלב שלך מפסיק לפעום, ואתה אומר, בונה, איך הדבר הזה קרה? והצלחנו עם זה. אני לא יכולה לתאר את ההרגשה. ההרגשה שאתה רואה את הילדים שלך אחרי חצי שנה, זה היה הרגשה הכי מדהימה שחוויתי. הרגשה שהנשמה שלי חזרה לגוף שלי. הייתי שלמה. סיפרתי לו את הסיפור, אמרתי לו, תקשיב, חברה שלי עברה ככה וככה חיים, והוא אמר לי, וואו, איזה אישה, איזה אישה חזקה. אז אמרתי לו, אם זאת הייתי אני, מה היית אומר עליי? הרי את מקודשת לי את הבת זו כדת משה וישראל. שמע ישראל, אדוני, אדוני.